הערב ירד על העיר, ושוב דפקתי את הזרת בשולחן. בזמן שחיכיתי שהנפיחות תרד, הרהרתי באויבי המושבע. האינטרנט. לפתע נשמעה דפיקה בדלת. ולא, זה לא היה משלוח של הפי מיל. שלום. זאת נרקיס, הבת שלי, ויש לה איזו שאלה. ברוכים הבאים לדלת דוד החקירות בעם. אפשר לעזור לכם? אפשר קצת לפתוח פה? קיצר, לנרקיס הייתה איזו שאלה הבוקר, ולא ממש הצלחנו למצוא תשובה טובה באינטרנט. טוב, נרקיסי, בואי נזוז. דודה דינה, שבת היה נפצעת. היא הולכת לרופא או לויטרינר? יש לי חבר של חבר של חבר שיש לו קשרים בים. אולי הוא יזמר. מה? שאלה מצוינת, נרקיס. חקירה בדרך כלל לוקחת בין 3 ימים ל3 חודשי עסקים. 3 חודשים? את רצינית? מה אנחנו אמורים לעשות בינתיים? או. במקדונלדס מחכה לכם ספר בכל ארוחת ילדים מסדרת הספרים החדשה, בלשים הזהירים. למשל, האם לקואלות יש טביעות אצבע? אבל אין פה כלום על בת הים. השניים הסתובבו ויצאו מהחדר. והתחילו להתרחק אל עבר האופק, ואני ידעתי שלעולם לא אראה אותם שוב. לעולם. והם גם סגרו את הדלת אחריהם, אבל לגמרי. עכשיו, בארוחות הילדים במקדונלדס, סדרת הספרים הבלשים הזהירים.